פלג כחול. מתחילים בוורס לפנים קדימה, פונים בוורס עם הגב לכיוון ההתקדמות, ממשיכים בוורס בימין אחורה ופונים שוב למרכז המעגל בוורס. ממשיכים שתי תימניות בימין ובשמאל, וורס לפנים וורס לאחור. החלק הזה חוזר פעמיים. פעם ראשונה הוורס פונה אחורה, פנייה למרכז מעגל תימני, תימני, לפנים ולאחור. החלק השני, אנחנו מתחילים בצד ימין, שמאל אחריה, ימין, שמאל לפניה, ימין, שמאל אחריה, ימין בסיכול מצד אל צד, ממשיכים בוולס בימין, ממשיכים עוד וולס בשמאל תוך כדי סיבוב שלם, ואז סיכול מצד אל צד. החלק הזה חוזר פעמיים. צד אחורה, צד קדימה, צד אחורה, ימין מצד אל צד, ולס בסיבוב, ולס, סיכול מצד אל צד. כל החלק הזה חוזר עליו מההתחלה. ולס, פנייה, אחורה ושמאלה, למרכז מעגל, ולס לפנים, ולס לאחור, ושוב, פנייה, אחורה ושמאלה, פנים למרכז של המעגל, לפנים לאחור. צד אחורה, צד קדימה, 5, 6, ימין מצד אל צד, סיבוב, סיבוב, מצד אל צד, ושוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, מצד אל צד, שני ורסים סיבוב, סיכול מצד אל צד, ופה נגמר החלק הראשון. חלק שני, נכנסים ברגל ימין למרכז המעגל בוולס, ממשיכים בשמאל למרכז המעגל כמה שיותר רחוק, וולס ורבע בשלושה צעדי וולס, סיבוב ורבע בשלושה צעדי וולס, 1, 2, 3, מסיימים כשכתף ימין למרכז המעגל, ממשיכים תימני בימין, תימני בשמאל, מוסיפים צעד וולס תוך כדי פנייה ימינה לכיוון החוצה, ואז מתיישרים בצעד שני, וממשיכים ימין ורס כלפי חוץ, דרוך בשמאל שייב בימין, דרוך בשמאל שייב בימין, כיפוף ברגל שמאל קדימה אחורה, ממשיכים בוורס כמה שיותר ימינה לנסות להתיישר, ואז מוסיפים צעד בשמאל אחורה ובשמאל קדימה, מושך לאט וסוגר, מושך לאט וסוגר.